טוב, אז היי בנות, אז עכשיו אני כאן בחדר שלי, האמת שלא הייתי כאן ביומיים האחרונים, יומיים אולי 3, לא יודעת, כי הייתי אצל סבא וסבתא שלי, והיה איזה סרטון שהיה צריך לעלות, וכאילו ממש לפני שיצאתי, כאילו זה סרטון איפור לפסח, אולי במקרה ראיתם אותו כבר, והוא היה אמור לעלות, וברגע שיצאתי מהבית, אז כאילו היה רשום 2 דקות שנשארו, אז אמרתי לעצמי, טוב, זה יעלה, וכבר מהטלפון כאילו יכול להיות, אני אצטרך לאשר את זה, אז אני אאשר את זה מהטלפון. אז כאילו אמרתי לעצמי, טוב, אין בעיה. ואז כאילו אני מחכה שזה ישלח לי אולי הודעה, וכאילו סתם ממש התאכזבתי. אז ישר עכשיו הגעתי הביתה לפני איזה 2 שעתיים, כאילו כבר עלה, לדעתי סרטון, אבל הייתי צריכה למחוק את העלה ולעלות מחדש, והבעיה שהייתה היא הייתה בתמונה, ולא יכולתי לטפל בבעיה, כי כאילו, אני לא יכולה, זה היה צריך להיות במחשב בבית שלי, ולא הייתי. קיצר, הייתה לי ממש בעיה, אז עכשיו לפחות העליתי את הסרטון, וזה איפור ושיער לפסח, לערב חג הפסח, אבל למזלי יש עוד חג, אז כאילו אני נרגעתי כששמעתי את זה, אז זה בסדר. אני מקווה, כאילו רציתי שזה יעלה בזמן, אבל זה לא עלה בזמן לצערי, ולא כי אני לא הספקתי, אלא כי הייתה בעיה עם תמונה שזה לא הראה לי בהתחלה, לפני שיצאתי מהבית, כאילו זה לא הראה לי שיש בעיה. זה הראה כאילו עוד 2 דקות, וברגע שחזרתי הביתה זה גם לא הראה, זה כאילו עשה 93%, כאילו אין שום בעיה וזה צריך לעלות. קיצור העליתי. אני מתארגנת, אני ישנה אצל מישל, יש לי כאן... טוב, אני מתארגנת למישל, אני ישנה אצלה, וזה ולוג, לא אמרתי כלום, בעצם זה ולוג למופע של עלי, 2017, גם צילמתי לכן את של שנה שעברה, אז מגניב. אז בקיצור אני מארגנת דברים למישל, אני עושה מלא ארגונים שאני צריכה, אני גם רוצה שהחדר יהיה מספיק מסודר כשאני חוזרת, וזהו, אז נתראה בהמשך, כן נראה לי, בעזריאלי. ואנחנו בחוץ ליד אורבניקה, אנחנו עוד מעט ניכנס, אני בקושי רואה מה רואים, כן, לא רואים כלום. אז ביי. וזה יש בנות, אז אנחנו פה, עדי ומישל מצטלמות, עשינו טאצ'אפים לאיפור, זה ממש יפה כאן, יש כאן מלא צמחייה, יצאנו מעזריאלי, ואנחנו כאן באזור הברזייה, ואנחנו עוד מעט סיימנו כאילו להתאפר בזה, ועכשיו 6:10, הנה עדידי. ואנחנו עוד מעט נלך למופע, אבא של מישל אבא של מישל בא לאסוף אותנו והוא לוקח אותנו למופע, הוא גם לקח אותנו היום בבוקר הוא גם לקח אותנו היום בבוקר למופע לעזריאלי, וואי, בלבלתם אותי. קיצר, אז זהו, אז אנחנו נעשה כאן כמה תמונות ונצלם לכם בהמשך כשנגיע בטח למופע. אנחנו ממש נקדים גם כאילו המופע ב7:30 ואנחנו יוצאות בסביבות 6:30, אז בטח נקדים. וזהו, אולי כשאני אחזור הביתה, היום אני ישנה אצל דודים של מישל, אנחנו ישנות אצל דודים של מישל, כי הם יותר קרובים לנו כאילו והם יכולים לאסוף אותנו, וזהו, אז זה מה שנעשה ואתם תראו בהמשך, ואני מצטערת על הרעש שיש כאן מהבנות, וזהו. עדי מצלמת את מישל. אנחנו עומד בפוזה אחת. ציירתי גם בחדר. מוזרות. בואו נראה לכם אולי מה קניתי. לא, זה מעכשיו, עשיתי גם... אז זאת גרועה שוב, תעשי עוד. וואי, יש לי בלגן, שנייה, אני אוציא את מה שקניתי היום, וזה, אבל לא קניתי הרבה, אז כן. אז קניתי מפלורמר את ההיילייטר החדש שלהם. זה, בגוון הכי בהיר, כי השני היה לי ממש כאילו לא מתאים. זה יכול להיות יהיה לי טיפה בהיר, אבל אני מקסימום משלב את זה עם מייקאפ. ומאורבניקה לא קניתי 2 דברים, קניתי כאילו דבר אחד, ויש עוד משהו מהסופר פארם שפשוט לא הביאו לי שקית. אני מצטערת שככה הנה זה כזה סוג של שוקר ושרשראות כזה, לא יודעת, חשבתי שזה ממש מגניב, אז קניתי, זה עלה 9.90, זה מגניב. וקניתי איזה קונסילר של אסן, את זה, שפשוט יש לי אותו ואני ממש אוהבת אותו, ועוד מעט נגמר לי, אז ובסניף ליד הבית שלי אז אין, נגמר, אז קניתי את זה בו. וזהו, זה מה שקניתי, כי אני לא קניתי הרבה, וזהו.
עכשיו ירדן קצת מצטלמת. את באמת מישל הדוגמנית מלמדת אותה או שתעשי משהו בסוף. איך להצטלם. עולב. את עולב. את עולב. לא בפח. עולב. בפח. ואנחנו מחכות, כי ממש עוד 10 דקות כזה. באים לקחת אותנו למופע. אנחנו מתרגשות בטירוף. לא רוצה. עדי, עם מי את מדברת? אנחנו עכשיו בפיאנו, נביא ישבנו לאכול בפיאנו. וזהו, כן, אנחנו קצת לא נורמליות, מישל. אנחנו עכשיו לא נורמליות. נדבר אחר כך, האמת שממש כואב לי הראש, אז נראה מה אני אעשה. וזהו. הנה התיק של לני, כאילו זה תיק שק, פשוט שחור עם כתוביות זהב כזה. והפוסטר. זה הפוסטר, טיפה התאמת לי כי קיפלתי אותו, אז כן. וזהו, עכשיו אני הולכת לראות נמלטים, שזו סדרה שאני ממש אוהבת. כן, אני כבר בעונה רביעית. מלא זמן לא ראיתי, כי לא הייתי כאן בבית, אז כאילו. אז מצטערת שזה מה שאתן רואות עכשיו, אבל כן. אז זהו, אז ביי אוש.